טוב, אנחנו סוף סוף הגענו אחרי צעידה של קילומטר למלון שלנו, הוטל מונדגו, פה לפניכם. בדרך ראיינו כמה מהסטודנטים שסיימו היום, זה יום הסטודנט בקוימברה, אוניברסיטה של 20,000 סטודנטים, שהיום סיימו את שנת הלימודים וחוגגים. בסוף השבוע בשבת תהיה הטקס של הבוגרים, שהם שורפים איזה משהו לציין את זה שהם נהיו בוגרים. ופה אתם יכולים לראות את שיירת המסעיות שחוצה עכשיו, תחצה את הגשר מעבר לנהר לצד השני, אוקיי? ושם ממשיכות החגיגות. 100 משאיות. 100 משאיות סך הכל. שפה אתם רואים את המשאיות, לא רואים את המספרים, וכל משאית יש מספר, כל משאית זה נושא אחר, כל משאית יש את פקולטה אחרת, יש שם כמה פקולטות הוא אמר, או תארים שונים, קרוב ל-100 תארים שונים שנלמדים באוניברסיטה של קוימברה. סטופ.